כאן איתי גרימבוים ואורבר מונוביץ' הכלי מאכלים את שורתי הנחש שורתי הנחש שורתי הנחש איפה הוגר? מה, לא רואים כלום איפה הוגר חמוד יאללה איתי, פנק אותה לפנק אותה? יש לה אלף תלשה? תגיד ביי תגיד ביי אני לא בא יפה זה לא בא יפה איך, איזה פיפי איך איזה פיפי דפוק, זה נכון איזה שיש כפי הוא עשה גם קאקי אף פעם לא זכרש איזה גבר שוב, הוא נשך טוב איזה סונה הוא נשך טוב אחי, הוא ברח לו אני לא מישהו נשך אותו שתי תפיסות בפעם אחת אחי, אני לא מאמין זה יום גדול